היי, אני רונית לוין, ואנחנו במפגש בנושא מודל ADAS, דוגמה מספר 4. דוגמה זו עוסקת בניתוח תהליכים. בואו נקרא את השאלה. התייחסו למודל הכללי ADAS. משק סגור נמצא בשיווי משקל ברמת תוצר נורמלי. ידוע כנטייה שולית לצרוך מתוך ההכנסה הפנויה שווה ל-0.75. הממשלה הגדילה את הצריכה הציבורית בסך A שקלים ומימנה את הגידול הנוסף בהוצאות באמצעות מכירת אגרות חוב לציבור באותו גודל. באוצר נשמעו שלוש טענות המתייחסות לשיווי משקל בטווח הקצר. טענה א', ככל שעקומת הביקוש להשקעות תהיה רגישה יותר לשינויים בשער ריבית, כלומר מושפעת יותר משינויים בשער ריבית, ככה העלייה בתוצר שיווי משקל בטווח הקצר תהיה נמוכה יותר. טענה ב', ככל שעקומת ההיצע של הטווח הקצר סס תהיה גמישה יותר, ככה העלייה בתוצר שיווי משקל בטווח הקצר תהיה נמוכה יותר. טענה ג', אם עקומת ההיצע של הטווח הקצר סס גמישה לחלוטין, אז תוצר שיווי משקל יעלה בדיוק ב-4A. לפני שנמשיך, אנא ייצרו את הסרטון ונסו בעצמכם. בואו ניקח את השאלה, ואני רוצה להתחיל דווקא עם טענות ב' וג' ששתיהן עוסקות בעקומת סס. אוקיי? בואו נתחיל ונסרטט את מצב המוצע. נסרטט את זה בצבע שחור. יש לנו כאן על ציר ה-YP, על ציר ה-XY. נסרטט את הביקוש AD. נסרטט עקומה אחת שנסמן אותה כסס אחד. ובצבע אחר, כדי שנוכל לשים לב, נעביר דרך אותה נקודה של שיווי משקל עקומה אחרת שנקרא לה סס 2. שימו לב שסס 2 גמישה יותר מסס 1. בכל מקרה שתי עקומות נפגשו באותה נקודת שיווי משקל A במצב המוצע. למה אנחנו מעבירים את שתי העקומות באותה נקודה, דרך אותה נקודה? אנחנו עושים את זה כדי שאחר כך כשאנחנו נרצה להשוות את השינוי, נוכל להשוות. זאת אומרת שבמצב המוצע לעובדה שסס 2, הסגולה, היא גמישה יותר מסס 1, לא הייתה השפעה על תוצאת שיווי משקל. עכשיו בואו תסתכלו רגע על השאלה, כי בשאלה נאמר לנו שהממשלה הגדילה את הצריכה הציבורית בסך A שקלים ומימנה את הגידול הנוסף בהוצאות באמצעות מכירת אג"ח, ושואלים מה קורה לשיווי משקל בטווח הקצר. איך זה משפיע על העלייה בתוצר שיווי משקל? זה מה שבית אומר. בואו נתחיל בשרשרת ההתרחשויות קודם. G עלה ב-A שקלים. בגלל שהמימון נעשה באמצעות אגרות חוב, אז כל העלייה של G ב-A שקלים תשפיע באופן מלא על עלייה בביקוש המצרפי של A שקלים, וזה כמובן מביא לעלייה בתוצר שיווי משקל. כלומר, ניקח את כל העקומה הזאת ונזיז אותה ימינה. נסמן את זה כ-AD tag. כמו שעשינו קודם, נשתמש בנקודה B1 ו-B2 כדי לזהות את המפגש בין עקומת הביקוש האדומה עם סס 1, לעומת המפגש בין עקומת הביקוש האדומה עם סס 2. אתם רואים שבשני המקרים המחירים עלו, והתוצר עלה. גם ב-B1 וגם במפגש. אני מסמנת את זה P2-2 כדי שה-2 יהיה עקבי עם סס 2. אז אתם רואים שגם ב-B1 וגם ב-B2 התוצר עלה. איפה עלה יותר? אתם רואים בוודאות שהתוצר עלה יותר ב-B2. זאת אומרת שאומרים לי ככל שעקומת ההיצע של הטווח הקצר תהיה גמישה יותר,
ככה העלייה בתוצר שיווי משקל בטווח הקצר תהיה נמוכה יותר. מה אנחנו רואים? איפה התוצר עלה יותר? ב-B2, דווקא בעקומה יותר גמישה, התוצר עלה בשיעור גדול יותר. זאת אומרת שהטענה הזאת לא נכונה, בדיוק הפוך. ככל שעקומת ההיצעה של הטווח הקצר גמישה יותר, אותה עלייה בביקוש המצרפי תביא לעלייה גדולה יותר בתוצר. זה נכון ואפשר להבין את זה בגלל שהמחירים עולים פחות, אתם רואים ב-B2 המחירים עולים בשיעור נמוך יותר, וההשקעה ב-B2 תרד בשיעור נמוך יותר. אז אפשר לומר כך, G עלה ב-A, AD עולה ב-A, Y עלה. בעקומה, SAS2, שהיא גמישה יותר, התוצר עלה בשיעור גדול יותר. רואים? אז טענה ב' לא נכונה. גם טענה ג' מתייחסת לעקומת ההיצע של הטווח הקצר, אבל שימו לב מה אומרת טענה ג'. טענה ג' אומרת, אם עקומת ההיצע של הטווח הקצר היא גמישה לחלוטין, כיסה 2 גמישה אבל לא גמישה לחלוטין, תוצר שיווי משקל יעלה בדיוק ב-4A. קודם כל נשאלת השאלה מאיפה הביאו את ה-4A ונזכר בנתונים. שימו לב מה אמרו לי בנתונים. אמרו לי שהנטייה השולית לצרוך מתוך ההכנסה הפנויה היא 0.75. אנחנו אמרנו שהמכפיל שלנו במקרה של המודל הוא 1 חלקי 1 פחות MPC, בגלל שהנטייה השולית להשקיע היא 0, ולכן כשאנחנו לוקחים 1 חלקי 1 פחות 0.75, אנחנו מקבלים 4. עכשיו בואו נראה מה קורה כשעקומת סאס היא גמישה לחלוטין. איך זה נראה? נסתת רגע את עקומת הביקוש AD, והפעם נסתת עקומת סאס שהיא גמישה לחלוטין. זה נראה ככה. זה המצב מוצא. עכשיו נוסיף לסרטוט את העלייה של AD בעקבות העלייה של G. שיווי משקל החדש מתקבל בנקודה B, בתוצר שמתאים לנקודה B מבלי שהמחירים יעלו. כלומר, אם אני רגע מנתחת את זה, G עלה ב-A שקלים, בגלל שהמימון נעשה באמצעות אג"ח, AD עלה ב-A שקלים, Y עלה, אבל המחירים לא עלו. זאת אומרת שבמקרה שהתוצר עולה מבלי שהמחירים עולים, אנחנו יודעים שהשינוי בתוצר שווה לשינוי בביקוש המצרפי כפול המכפיל. הביקוש המצרפי עלה ב-A, המכפיל הוא 4, ולכן שימו לב שהשינוי בתוצר שווה ל-4A. אם המחירים היו עולים, או אם הייתי מעבירה כאן עקומת סאס כלשהי עולה משמאל לימין, שימו לב שהעלייה ב-AD הייתה גורמת למחירים לעלות, עבור סאס עולה משמאל לימין, ולא סאס גמיש לחלוטין, ואז התוצר היה עולה בפחות מ-4A. ראינו את זה גם בסרטונים הקודמים, והנה זה בעצם מחזק את מה שאנחנו כבר עושים במפגש הזה. אנחנו לומדים כל מיני שינויים על תהליכים, אז אתם רואים שבמקרה שבו עקומת סאס עולה משמאל לימין, העלייה בביקוש המצרפי גוררת אחרי העלייה במחירים, שגוררת עלייה בריבית, שגוררת ירידה בהשקעה, ולכן בעצם אנחנו לא מגיעים לשינוי המקסימלי בתוצר, שהוא מכפלה של השינוי בביקוש המצרפי כפול המכפיל, אלא למשהו יותר קטן, אוקיי? אז טענה ג' היא טענה נכונה. טענה ב' אמרנו לא נכון, נותר לנו לבדוק את טענה א'. בואו נקרא את טענה א'. ככל שעקומת הביקוש להשקעות תהיה רגישה יותר לשינויים בשער ריבית, כלומר מושפעת יותר משינויים בשער ריבית, ככה העלייה בתוצר שיווי משקל בטווח הקצר תהיה נמוכה יותר. בואו נעבור על שרשרת ההתרחשויות. G עלה ב-A שקלים. המימון באמצעות אגרות חוב, משמע כל העלייה משפיעה על הביקוש המצרפי לעלות במצב מוצא.
בדיוק באותו גודל, וכמובן זה גורם לתוצר לעלות. אבל מאחר ועקומת סאס היא עקומה עולה משמאל ימין, העלייה בביקוש המצרפי שמעלה את תוצר שיווי משקל גורמת גם לעליית מחירים. מה שגורם בסופו של דבר לירידה בהיצע הכסף הריאלי ולעלייה בריבית. זאת אומרת שעכשיו העלייה הזאת בריבית גורמת לירידה בהשקעה. ואנחנו בודקים שני מקרים. מצב שבו ההשקעה רגישה יותר לריבית, ומצב שבו ההשקעה רגישה פחות לריבית. כי בעצם העלייה הזאת בריבית מקזזת במידת מה את ההשפעה הראשונית של העלייה בביקוש המצרפי על התוצר. אנחנו מניחים שככל שההשקעה תרד בצורה דרמטית יותר בעקבות אותה עלייה, ככה הכיזוז, ההשפעה של הירידה בביקוש המצרפי תהיה חזקה יותר, ולכן התוצר יעלה בפחות. אז בואו נסתכל על זה. במקרה שבו ההשקעה רגישה יותר, תהיה לי ירידה דרמטית בהשקעה בעקבות העלייה בריבית. אני עושה את זה כחץ כפול, כדי להדגיש את הירידה הדרמטית בהשקעה. מה שאומר שהירידה בביקוש המצרפי תהיה חזקה יותר, והירידה בתוצר תהיה חזקה יותר. תזכרו, התוצר עלה. אבל הירידה הזאת מקזזת את ההשפעה הראשונית. ככל שהכיזוז יהיה חזק יותר, התוצר בסופו של דבר יעלה פחות. במקרה שההשקעה רגישה פחות או בכלל לא רגישה, אז העלייה בריבית תביא לירידה קטנה בהשקעה, שתביא לירידה קטנה בביקוש המצרפי, שתביא לכיזוז קטן בתוצר. אז מה אנחנו רואים? שככל שעקומת הביקוש להשקעות רגישה יותר לשינויים בריבית, ככה העלייה בתוצר שיווי משקל בטווח הקצר תהיה נמוכה יותר. כי הירידה הזאת, בעקבות אותה ירידה של ההשקעה, תקזז את העלייה הראשונה בתוצר של שיווי משקל. לכן הטענה הזאת היא בהחלט נכונה. אז מה אנחנו רואים? שטענה א' נכונה, וטענה ג' נכונה. בואו נסמן את התשובה. טענה א' הייתה נכונה, זאת טענה שבדקנו בסוף. טענה ב' לא נכונה. וטענה ג' נכונה. לכן התשובה הנכונה תהיה רק טענות א' וג' נכונות. להתראות.